ערב טוב לכולם. יש לנו היום באמת שלושה מרצים וגם זמר, אז אני אסתפק שלא כדרכי בסיפור של אנקדוטה או שניים אישיות לפני כל אחד מהם, אבל כל זה כמובן יהיה קשור לצ'רניחובסקי. אני הייתי ילד בן 8, גר במושבה רחובות, בקומה ראשונה של בית דירות, כשמעבר לקיר הדק של הדירה שלנו גר דוקטור ערן גרף, שאיתו באתי מתל אביב, שיוכל לאמת גם את הסיפור הזה. כל בוקר הייתי יוצא בסביבות השעה 6:30 למכולת, שגם היא הייתה באותה קומה שלנו בבית, מכולת של מר שולרר, יקה חובב ספרות, כי אבא שלי ואדון שולרר מימנו יחד את עיתון דבר. המצב היה קשה, ההוצאות היו גבוהות, אז אדון שולרר היה מקבל בשש בבוקר את העיתון, מהמחלק היה קורא אותו עד 6:45, ואז הייתי לוקח את העיתון. ואני זוכר עד היום, 1943, את היום, את הרגע, שלקחתי את העיתון, את עיתון דבר, לקחת אותו מן המכולת אל הבית, שהיה במרחק 10 מטרים משם, ובשער ראיתי לפתע פתאום כל השער, באותיות ענק היה כתוב שאול צ'רניחובסקי איננו, ותמונתו הגדולה של בעל הטלטלים שהתנוססה במרכז העיתון הזה. זה באמת היה רגע שלא שוכחים. אבל אני רוצה להוסיף אליו סיפור נוסף, שגם הוא אמיתי לגמרי, שקרה ממש באותו יום, רחוק מרחובות, ואותו שמעתי יחד עם קהל לא מועט, מפי המשורר יעקב אורלנד, שסיפר לנו פעם בבית ציוני אמריקה זיכרונות אישיים, ובין השאר הוא סיפר את הסיפור הבא, שאי אפשר היום שלא לספר אותו. הוא אומר שהוא היה סטודנט, יעקב אורלנד סטודנט על הר הצופים, עוד כמובן לפני קום המדינה, 43, יחד עם חברו הטוב ישראל זרחי, בעל הרומנים היפים, אביה של המשוררת נורית זרחי, והם למדו בהר הצופים. והיו מעריצי צ'רניחובסקי. והנה הגיעה אליהם השמועה בירושלים, ששאול צ'רניחובסקי נפטר. הוא נפטר בתל אביב. יש אומרים שאולי הוא לא רצה שיוודע שהוא או אשתו גרו במנזר. הוא היה שם ברחוב מרמורק בתל אביב. ואז אורלנד מספר, זרחי ואני רצנו לבניין הדסה ירושלים, על הר הצופים, כדי לקבל את פניו, כי אמרו שהוא יובא לשם. הוא אומר, היה לילה קר, הגענו לשם, השעה הייתה בערך 22:00, ציפינו שיהיו המוני בני אדם, כי כבר הודיעו בכל ירושלים, שיהיו המוני בני אדם, איש לא היה שם. שאול צ'רניחובסקי נפטר ואנחנו עומדים שם, ביקשנו מהשומר, סיפר אורלנד, תן לנו להיכנס, אנחנו רוצים לראות אותו. אמר, לא, אנחנו סטודנטים, לא. ואז פתאום הגיעה מכונית, מתוכה ירד איזה מונית, מתוכה ירד איזה יקה עם תיק אור. זה היה הרופא שבא לעשות את מסכת המוות של צ'רניחובסקי. ואז שני הסטודנטים הצעירים האלה ניגשו אליו ואמרו, תגיד שאנחנו אסיסטנטים שלך, תכניס אותנו פנימה, שיכניסו, אנחנו רוצים להיפרד מן המשורר. והוא אמר, בסדר, ואז הוא אמר, הם העוזרים שלי, הם נכנסו, ויחד, כך סיפר אורלנד, הוא וישראל זרחי צפו בזמן שהדוקטור לקח את אותה מסכת מוות ידועה של צ'רניחובסקי. למחרת, הוא אומר, הוא פותח את עיתון דבר, ובעמוד הראשון הוא קורא כתבה מאוד נרגשת. אלפי אנשים עמדו כל הלילה לפני בית החולים הדסה בירושלים לכבד את זכרו של המשורר צ'רניחובסקי. הוא אומר, מה זה אלפי? זרחי ואני עמדנו בקושי, הכניסו אותנו לשם. הייתה לוויה גדולה, ביום שאני ראיתי את העיתון, זה, הייתה לוויה גדולה, וכך אורלנד אומר, אני רואה את העורך של עיתון דבר, זלמן שזר, רובשוב אז, לימים נשיא מדינת ישראל, ובתום הטקס אני ניגש ואומר, אדון שזר, קראתי היום בדבר, אלפי אנשים צרו על בית החולים ועמדו כל הלילה בקור הנורא הזה. רק זרחי ואני היינו שם, אף אחד לא היה שם. ואז, כך הוא סיפר, הביט בו שזר ואמר, תראה, לא חשוב מה היה באמת, חשוב מה כתוב בעיתון. והמוטו הזה שליווה אותי הרבה שנים, ואני גם מספר אותו הרבה מאוד פעמים, והנה סיפרתי אותו למישהו שהוא ככה חוקר נקדן,
והוא ניגש לעיתונים, והוא אומר, דן, אתה יודע, חיפשתי את העיתון הזה, דבר שמספר אלפי אנשים, לא היה ולא נברא. אורלנד בדה את זה ממוחו הקודח. ככה שלפעמים לא חשוב מה שמספר משורר, חשוב מה שעובד טוב כסיפור על הקהל. וזה סיפור ממש היום, ביום מותו של שאול טשרניחובסקי, העדות הזאת. אנחנו נמצאים בבית הספרים הלאומי, כבר דובר הרבה, נערך פה סיור, כבר הודו לכולם. אני מתכבד להזמין את עוצר האוסף ישראל בספרייה הזאת, מן הצעירים בחבורה, את דוקטור חזי אמיור, בבקשה. תודה לחזי. הדובר הבא שלנו עונה על חסר שפשוט לא יאמן. 70 שנה אחרי פטירתו של טשרניחובסקי, אין לנו עדיין מונוגרפיה, ביוגרפיה מדעית נרחבת שלמה של המשורר הגדול הזה. ומי שעוסק בזה עכשיו ונמצא בשלבים האחרונים שלה, הוא דוקטור עידו בסוק, שידבר מיד, שהוא לא רק בנו של סופר, אלא הוא גם נכדו של בעצם הפזמונאי הראשון בארץ ישראל. הפזמונאי הראשון, קדיש יהודה סילמן, שגר בבית הכרם, לימד שם, כתב כבר לפני 100 שנה, הוציא עיתונים היתוליים פורימיים ראשונים ליהודים, הוציא בשנת 1927 את ספר הפזמונים הראשון שיצא בעברית כספר פזמונים, לכו נרננה, יצא בירושלים בשנת תפרח, הלא היא תרפח, ויש שם שירים שכולנו מכירים, שם שואלים יש, עשרה ציונים היינו ועוד ועוד. אני לא זכיתי להכיר את קדיש יהודה סילמן, אבל זכיתי להכיר את בנו, את הבלשן ראובן סיוון, דודו של עידו, והוא גם התארח אצלי בתוכנית שרתי לך ארצי, וכשישבנו אחר כך הוא סיפר לי סיפור מדהים, שכאילו לא קשור לטשרניחובסקי, אבל תראו עד כמה הוא קשור לפרויקט בן יהודה ולכל מה שנעשה כאן. הוא סיפר לי שאביו, וזה ידעתי כמובן, אביו היה סופר, עיתונאי, עורך, מורה, והוא היה מתכתב עם כל הסופרים והמשוררים, ובביתו היה באמת מין ארגז גדול, טבעה גדולה, כמו טבעת שודדי ים, שבה הוא יחסן את כל הספרים, המאמרים, העיתונים, שהוא הוציא את המכתמים שכתבו אליו. והנה היא מספר לי, ראובן סיוון, גרו שם כל המשפחה, הבנים גרו והבנות, גרו שם בבית הכרם, ויום אחד הדירה הייתה צרה להם, הם כבר התחתנו, הם רצו לקנות להם דירות, והחליטו למכור את הבית בבית הכרם, ובכסף הזה לממן לעצמם, נדמה לי, 3 דירות בירושלים. ומכרו את הדירה, והוא מספר הכל מפיו. הוא מספר, הוא יושב, כמה חודשים אחרי זה, הוא יושב בדירתו, ברחביה, ופתאום הוא נזכר. פתאום הוא נזכר בתיבה הגדולה של אבא, של קדיש יהודה סילמן, תיבה ענקית שהכילה את כל החומרים האלה, שהייתה, הם שמו אותה בעליית הגג. כשמכרו את הבית, שכחו לגמרי, כך הוא סיפר. והתיבה נמצאת שם. כמובן, החליט מיד לרוץ ולראות ולגאול את תיבת האוצרות הללו. מה עושה ירושלמי? לא לוקח מונית, לא נוסע באוטו, חיכה לאוטובוס, נסע בו לאוטובוס, הגיע לבית הכרם, בבית הכרם בכניסה עוצרים אותו, ואומרים ברוד, פיצוץ סלעים לצורך בנייה, הוא יושב באוטו, ואז שומע פיצוץ גדול, יוצא מהאוטו, ורואה שהוא אחר ב5 דקות, את פיצוץ הבית של משפחת סילמן, וכל התיבה האוצר העצום הזה, התעופף באוויר, ומאז כמובן, הוא נעלם מעינינו. אני מספר את הסיפור כי אני מרבה לספר אותו, בכל פעם שאני מנסה לשכנע אנשים עד כמה חשוב, עד כמה חשוב לתעד, לאסוף, ארכיונים, גנזים, למסור ועכשיו גם להקליד ולמסור את החומר שלא חלילה וחס, פיצוץ אחד, וירוס אחד, אני לא יודע מה, כל החומר הזה ממש בשניות, איחור של שניות, והוא סיפר את זה בלב קרוע, סיפר ראובן סיוון, אבל כך הלך כל הארכיון הגדול של אחד הסופרים העיתונאים הפעילים בתרבות הישראלית במשך שנים. אז עכשיו נשמע את הנכד של קדיש יהודה סילמן, את עידו בסוק,
מספר לנו על המונוגרפיה שהוא מקדיש כבר שנים בחריצות רבה לשאול צ'רניחובסקי. עידו, בבקשה. תודה לדוקטור עידו בסוק. באמת ההבדל הגדול בין התדמית של צ'רניחובסקי, בין הדימוי שלו, אנחנו בני דורי למדו, הוא נראה לנו הכנעני הראשון, הוא היה אחד מהאבות ללא ספק בשירים שלו, אבות התפיסה, התנועה הכנענית, אפולו וכדומה וכדומה, ולמעשה בכל הארכיונים, עד כמה שאני יודע, נשאר רק צילום קולנוע של בערך 3 דקות, שבהן רואים את צ'רניחובסקי מדבר. בתל אביב באיזה נאום, וזה גם שובץ בסרט אצו פלסטיין, בתוך היומנים של נתן אקסלרוד, שהוצג בארץ והיה הצלחה גדולה בשנות ה-50. ואז לפתע פתאום, אנחנו הצברים, מעריצי הכנענים, פתאום ראינו את צ'רניחובסקי, פותח את הפה, עדיין עם הטלטלים ועדיין עם השפם, פותח את הפה, הוא מדבר במבטא רוסי, כזה שגרם, ואני נשבע לכם, ערב ערב כשהקרינו את הסרט, הקהל היה צוחק, צוחק מן ההיגוי שלו ומן המבטא שלו. לגבי מה שאמר כרגע עידו נכון, התדמית שלו, לפני כמה שבועיים הופיע מאמר גדול בארץ, שאמר, ביאלי כתב, מה זאת אהבה? צ'רניחובסקי, לא צריך לשאול את השאלה הזאת, מרמז ברור לאותה רדיפת סמלות שלו. בעיתנות ההומוריסטית והסטירית שיצא בארץ, בשנים האלה, במשך 20-30 שנה, צ'רניחובסקי תמיד התקשר עם ריבוי אנשים, רדיפת אנשים, הדיווחים מן הקונגרסים השונים, והוא היה בהרבה מאוד קונגרסים, דיווחו בעיקר אם צ'רניחובסקי נראה עם בלונדינית או עם שחרחורת. זה מה שהעסיק אז את עיתון העולם ועיתונים אחרים. היה אז פליטוניסט חיים סלמוני, אנחנו מכירים אותו אולי כמחבר השירי סימונה מדמונה, אבל הוא היה כותב הרבה מאוד פליטונים, לא ברמה הכי גבוהה, אבל הוציא אותם פעם בספר כפתור ופרח, ושם לפחות יש 4 או 5 בדיחות ופליטונים שמדברות על צ'רניחובסקי כרודף סמלות. אני אקרא לכם אולי אחת הקצרה שבהם, ואיפה מבלים אורחינו. אנקדוטה שהופיעה בעיתונים האלה שהופיעו אז, והיא מבוססת על שמות של הצגות שהוצגו אז בתיאטרון העברי. שניאור, גם הוא לא קוטל קנים בנושא הזה, שניאור, שלום אש וצ'רניחובסקי, מזדמנים בקפה עררת ומשוחחים. היכן בילית אמש? שואל אש את שניאור. אני אשיב שניאור, הייתי אצל רחב. הציגו אז את המחזה רחב. ואתה? אני אשיב אש, הייתי בקצווי הקרח. ואתה? שאל אש את צ'רניחובסקי, הלו גם אתה אינך שונא מה שאחרים אוהבים. אני ענה צ'רניחובסקי בן ה-60, הייתי אצל 3 נשים. שם של הצגה שהוצגה אז בתיאטרון העברי, אבל כך, ויש כאן הרבה מאוד פיליטונים על הבלונדינית והשחרחורת שמתארים אותו מן הנקודה הזאת. אבל עוד נקודה אחת הזכרנו, ובוודאי זה חלק גדול מאוד מן הביוגרפיה ומחוסר ההתקבלות שלו בחוגים מסוימים, את העובדה שהיה נשוי לאישה לא יהודייה, אחרי מותו המשיכה לגור כאן במנזר סן סימון בקטמון, וגם על זה היו כמובן שמועות, וגם משום כך נפוצו כל מיני שמועות די מעליבות על צ'רניחובסקי. אבל אני זוכר שמצאתי פעם להפתעתי הגדולה שנתבקשתי לכתוב תוכנית למסחה בת ה-60, כפר תבור בן ה-60, והסתובבתי בארכיונים וגיליתי, צ'רניחובסקי מאוד רצה לעלות לארץ, זאת אומרת הוא בא, הוא ביקר, אבל לא הייתה לו עבודה, הוא לא מצא כאן עבודה. ואז נודע לו, כתבו לו, שבכפר תבור, מסחה, שהיו בה 12 בתים, לא יודע אם יש פה מישהו משם, בטח זוכר, 12 בתים, 20 משפחות, הרופא מת, וחיפשו רופא. וצ'רניחובסקי הציע, היה מוכן לבוא לארץ ולהיות הרופא של מסחה כפר תבור, אבל אז קמה מהומה בגלל העובדה שאינו נשוי ליהודיה, והוא לא קיבל את העבודה. ולימים הפך לרופא של בתי הספר בתל אביב, נשיא המדינה שמעון פרס מתגאה כמו רבים אחרים, שצ'רניחובסקי בדק לו כל פעם תקינים, כי הוא היה עובר בבתי הספר, זה מה שהיה עושה המשורר הגדול הזה, בין השאר היה גם מפשפש בסערות, ואני מצאתי אצלי, לכבוד הערב היום, 4 שורות שכתבתי אז, במין פזמון כזה, או פיליטון, על מסחה בת ה-60, ונאמר שם ככה,
פה לרופאים ישנה יראת כבוד לרוב, כי פרופסור אשרמן רחב פה על חמור. מפה סילקו רופא, שמו דוקטור צ'רניחובסקי, כי לא הגיע לרמה של כפר תבור. אז הנה לכם כאן באמת עוד פן אחד שאולי בספר של עידו הוא השתקף. ודבר אחרון לפני האורח הבא, אתמול בערב בא לביתי כתב צעיר וחביב ביותר של גלי צהל, מדור הספרות בגלי צהל, כדי לראיין אותי וראיין את שני בכמה דקות על המפגש היום ששודרו הבוקר בגלי צהל. בחור חביב עם ככה בהחלט לגלי צהל מקבלים בדרך כלל אנשים שעברו בחינות, שהמשפחות, איש אקדמאי וכדומה. הוא באמת היה נורא נחמד, ובסוף הוא אמר, אני אגיד לך את האמת. הוא חייל היום, מדור תרבות גלי צהל. הוא אומר, לא לימדו אותנו בבית ספר צ'רניחובסקי. אני, כל מה שאני יודע על צ'רניחובסקי, זה מהשירים של ברי סחרוב. ככה. אז עכשיו נזמין את ברי סחרוב, שהוא היום מפיצו של צ'רניחובסקי. תודה רבה, תודה רבה, מזל טוב. תודה רבה לברי, עכשיו אני מבין למה תלמידי התיכון והחיילים הצעירים אוהבים את צ'רניחובסקי. אני בטוח שאם מחבר המילים היה שומע את המנגינה והביצוע של ברי, הוא היה מוחא כפיים שעה ארוכה. רק אולי לומר מילה על השיר השני ששר, כמובן, שחקי שחקי, אני מאמין, שאת המנגינה כתב טובי אשלונסקי, אבל לא טובי כשמוכר לירושלמים רבים כאן, שהוא הנכד, אלא אביו של אברהם שלונסקי, של ורדינה שלונסקי, הוא כתב את זה באודסה. אבל השיר הזה, שחקי שחקי, שאנחנו מנופפים בו תמיד כדי להראות, הנה, המשורר העברי, הלאומי, הגדול, כבר בשנת 1898, כשהוא פרסם את שירו זה בספר שיריו הראשון, כבר דיבר על שלום, כן? עשו אז שלום דור לדור וכדומה. אבל כמובן שהשיר הזה אינו קשור בכלל למה שקרה כאן בארץ וקורה כאן בארץ. זהו שיר ברוח אביב העמים שהיה באירופה באותה תקופה, שיר עם צדק סוציאלי, שיר עם באמת הרבה אמונה באדם, ואין בו את היסודות הפציפיסטיים, וגם הזכיר את זה קודם עידו. מה שהכי מעניין, שבספר השירים של צ'רניחובסקי, הראשון, כאמור, חזיונות ומנגינות, ממש השיר, זה, השיר הזה, שחקי שחקי, או אני מאמין נכתב אודסה, 1892, השיר שמופיע לפניו בספר הזה, הוא אולי השיר צמא הדם, הגדול ביותר בשירה העברית, האכזרי ביותר בשירה העברית, מאז אולי שירי הקרבות של שמואל הנגיד בימי הביניים, שהיה רמטכ"ל צבאות גרנדה. עידו ציטט שורה, חרבי, אי חרבי, אי חרב נוקמת, חרבי לי הבו על אויבי הצריח, ואחר כך שטפי דם ושחיטה וכדומה. זה היה שיר, אולי נקמה, יש להניח נקמה, בפוגרומים הרבים, ביהודים, אבל שיר ארוך שכולו באמת צמאון לחרב ולדם, כמה אירוני שזה מופיע בדיוק לפני השיר שאנחנו מזכירים את השלום שבו בגאווה כה גדולה. אני רוצה להזכיר עוד, הזכרתי את טוביה שלונסקי, הזכרתי את בנו אברהם שלונסקי, והזכירו פה הרבה את שם המשפחה ברטוב. אני לא יודע אם יש קרבה משפחתית, אבל את הסיפור הבא שמעתי מפי חנוך ברטוב, הוא בן המשפחה, אולי הסופר, שהיה בכמה שנים נספח התרבות של ישראל בלונדון. ויום אחד, סיפר לי חנוך, הוא מתבקש לבוא לשדה התעופה, כי עומד להגיע לארץ חתן פרס בריטי חשוב מאוד על תרומתו לתרגום מחזות שייקספיר, בעיקר המלט, אברהם שלונסקי. ואמרו לו, תבוא לשדה התעופה, כי אמנם שלונסקי תרגם את המלט וקיבל את הפרס, והאנגלים נתנו לו פרס, אבל שלונסקי לא מדבר מילה אחת אנגלית, והוא לא יבין, אפילו כשישאל אותו הפקיד לגבי הדרכונים וכדומה. הסיפר חנוך, הוא בא ועמד בשדה התעופה, ואז הוא ייתר כמובן את רעמתו של שלונסקי, וניגש אליו, וניגש יחד איתו, כאיש השגרירות היה מותר לו, ניגש יחד איתו, והסביר וענה במקומו על כל השאלות, ואז כששאל אותו קצין הפספורטים, מי האיש הזה?
הוא אמר, זה האיש שקיבל עכשיו פרס על תרגום המלט לשייקספיר. אז היו לנו גם תרגומים כאלה, רבים. וגם ביאליק, כשתרגם את דון קישוט, הוא תרגם את זה מגרמנית. או כשהוא תרגם את יוליוס קיסר, מערכה אחת של שייקספיר, הוא תרגם את זה מגרמנית. צ'רניחובסקי לא היה כזה. צ'רניחובסקי ידע שפות רבות. את כל המחזות שהוא תרגם מאותן שפות, הוא תרגם מן השפה המקורית. בתוכם שפע של דברים, אפוס סקנדינבי, וגם את השירות היסודיות של הומרוס, את האידיאדה והאודיסאה. על התרגומים של שלונסקי ידבר עכשיו מתרגם, בן מתרגם מובהק, שהוא גם ראש החוג לתרגומים באוניברסיטה העברית, מתרגם באמת גדול בזכות עצמו של שירה. אבא שלו, שלמה דיקמן, תרגם באופן מופלא הרבה מאוד מיצירות המופת של הספרות היוונית, ואני מזמין כרגע את דוקטור עמינדב דיקמן לדבר על תרגומיו של צ'רניחובסקי לעברית. בבקשה. תודה לעמינדב, ולפני שנזמין את שני לסכם ולהודות, עוד סיפור אחרון ברשותכם, למרות שהשעה מאוחרת, ותתפלו, הוא נכון, הוא אישי, והוא מתקשר לצ'רניחובסקי. לפני בערך 18 שנים הוזמנתי להנחות ערב כאן באולם הזה לפני החלון הנפלא של ארדון, וזה היה ביום שהעבירו את הארכיון של חברי הטוב המלחין מאיר נוי לפתיחת הספרייה לאוניברסיטה דוקטור גיל אפלם, ואנחנו כאן הזמינו אותי לבוא לדבר עליו, היינו חברים טובים, הוא נתן את ארכיונו שפתח את ארכיון הזמר. והנה כמה ימים קודם לכן, אני הולך לרופא לאיזו בדיקה פשוטה, והוא אומר, תשמע, יש לך פה איזה גידול, אמנם זה עושה רושם שזה BCC, כלומר לא ממאיר, אתה חייב לעבור ניתוח. וקבעתי לך תור אצל המנתח, ביום, נדמה לי ראשון, בשעה 4. אני אומר, אני לא יכול, כי אני בשבע בערב צריך להנחות כאן, בספרייה הלאומית, טקס חגיגי, ממש באולם הזה, שהיה אז נראה קצת אחרת, אז אומר לי המנתח, אל תדאג, תבוא אליי בארבע לרמת השרון, זה ניתוח קטן, אני מנתח, שם לך תחבושת, אתה נוסע לירושלים, והכל בסדר. טוב, אני גם נוהג. אני מגיע אליו, הוא באמת הניתוח שום דבר, הוא מנתח, שם עליי תחבושת ענקית כזאת. אני אומר, איך אני אעלה, איך אני אגיע הנה? מה, איך אני... הוא אומר, תעזוב, אתה תעלה הנה, תתגנב לשירותים 10, זה מתחיל ב-7, 10-7, תיכנס לשירותים, תוריד את התחבושת, אתה כמו חדש. אני מגיע הנה, עולה כאן, כל המזמינים וגילה וכולם כמעט מתעלפים. מה זה? פתאום עולה בן אדם עם תחבושת ענקית. אני אומר, אל תדאגו, סיפור אמיתי לגמרי, ולא הייתי מספר אותו אלמדי, הזכיר לי קודם עידו בסוק, שהוא היה כאן, ואומר, אתה שוב פעם, העזת לבוא לכאן. ואז אני נכנס לשירותים, מוריד את התחבושת, 5 דקות לפני שאני עולה לבמה, מתחיל זרם עצום של דם. ממש שטף דם שמרטיב את כולי, מרטיב את התחבושת. אני לא, איך אני עולה לבמה? אז אני אומר, תשאלו, שואלים תמיד, יש רופא באולם? תשאלו, יש אחות באולם? אז באמת הייתה אחות, היא ישבה כאן, והיא מהדסה ירושלים, והיא רצה והביאה, ניסתה לחפש איזה גזה, שמה לי, חבשה לי, האוזן אדומה, ואני, מה זה אדומה? אדומה דם, נוטפת, ואני חייב לעלות כאן, לפתוח כאן במקום הזה שאני עומד בו את הטקס החגיגי. כמעט שנכנסתי, כל הקהל נשימתו נעצרה, העובדה שעידו זכה את זה עד היום, הרבה מאוד אנשים זוכרים את זה עד היום, זה היה באמת טראומטי, ואז אני עליתי ואמרתי, מזל שזה טקס אזכרה לחברי הטוב מאיר נוי, שהיה לו הומור, כי אם הוא היה רואה אותי ככה, היה אומר, תגיד, זה אזכרה לי או לוואן גוך? ואני, כל הערב כולו נשבע לכם ויעידו, כל הערב כולו עמדתי וישבתי שם, וכל פעם האחות מהדסה רצה והחליפה לי, התחבושת זלגה דם, ואני כל הזמן ישבתי ועד סוף הערב, הקהל כבר התרגל, אחר כך הוא התפלל לראות שאני נראה גם אחרת לפעמים. מכל מקום זה היה אז. והנה לפני 1.5 מצלצלת שני ואומר דן, יש ערב כאן בספרייה הלאומית, אנחנו מבקשים שתבוא תנחה. אמרתי, לא, יש לי זיכרונות לא טובים מן המקום הזה. ואז אמת לאמיתה, רופאת המשפחה אומרת, אתה צריך ללכת לראות, יש לך באותה אוזן אגב, יש לך באותה, אני נשבע לכם, אז היה תנוך כזה, באותה אוזן,
יש לך איזה גידול קרצינומה שלא מוצא חן בעיניי. אז אני הולך אל הרופא, רופא נורא נחמד, והוא אומר, תשמע, יש לך באמת כאן שני גידולים, אני צריך לעשות ניתוח. נתן לי את התאריך לפני בערך 3 שבועות, אמרתי, אני נורא מצטער, אני כבר התחייבתי, בוא נדחה את זה אחרי הטקס הזה. ואז הוא אומר, אל תדאג. הוא שמע את הסיפור, נורא צחק, ואמר, שמע את הסיפור, נורא צחק, הוא אמר, אל תדאג, אתה תגיע כמו חדש. ביום שישי זה, שלשום, אני הלכתי חודש עם פלסטר גדול הפעם, לא תחבושת, שתשטש אותי ואת האיזון ואת שיווי המשקל, לא ידעתי איפה אני נמצא, אבל ביום שישי בבוקר הוא הזמין אותי, הוא אמר, זהו, אתה צריך להיות בירושלים, הוריד לי את הפלסטר, והנה, אתם רואים, אני חדש, לא יודע מה יהיה. אבל למה אני מספר? רגע, רגע, איפה צ'רניחובסקי בכל העניין? צ'רניחובסקי בעל הומור, לא, כמעט לא דיברנו על זה. יש לו ספר של סיפורים, סיפורים מצחיקים, עוד 33 סיפורים, שכמעט לא מדברים עליו. ואני זוכר שבאחד הסיפור, הוא היה רופא צבאי בצבא הרוסי, במלחמת רוסיה, יפן, לפני 100 שנה ויותר, והוא מספר כמה חוויות של רופא צבאי בצבא של הצאר. והוא אומר, הייתה להם בעיה, הוא והחבר שלו, כי היו מגיעים פתאום 400 אנשים שהיה צריך לגייס אותם ולבדוק אותם בדיקות רפואיות, והייתה להם שעה. איך יכולים שנינו, ככה הוא כותב באחד הסיפורים המצחיקים שם, איך יכולים שנינו לראות אם בן אדם כשיר לשרת בצבא הרוסי? אז ככה הוא כותב, צ'רניחובסקי, העמדנו את כולם בשורה אחת ארוכה, כל המועמדים לגיוס. אני עמדתי כאן, הרופא השני עמד כאן, כל אחד מאיתנו, הנה צ'רניחובסקי, הציץ לאוזן של הבחור. אם המבטים שלנו לא נפגשו, שילך לצבא. וככה, ככה אני אז, כרגע לפתחם, שני בבקשה.